ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי, שבו אני מדברת על חרדה ודיכאון. אם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ, לחצו עכשיו על הכפתור, יירשם כמנוי. והיום אני רוצה לתת לכם טיפ שיעזור לכם להשיג את הדברים שאתם רוצים ולהפוך להיות מי שאתם חולמים להיות. אז את הטיפ הזה למדתי בתיכון, במגמת פסיכולוגיה, ואני חייבת להגיד לכם שכל פעם שניסיתי אותו, הוא הצליח. אז הניסוי הוא כזה. לכיתת פסיכולוגיה באוניברסיטה הגיעה סטודנטית חדשה, שלא הייתה כל כך יפה. היא הייתה מאוד סגורה וביישנית, מאוד נחבאת ולא מטופחת מבחינה חיצונית. המרצה הורה לכל הסטודנטים להחמיא לסטודנטית החדשה על המראה החיצוני שלה, ולהגיד לה כמה יפה, ולהחמיא לה על השיער, על העיניים, ועוד דברים שקשורים במראה החיצוני שלה. ובאמת, במשך כמה זמן הסטודנטים החמיאו לסטודנטית החדשה על המראה שלה. אחרי כמה זמן אפשר היה לראות שאותה סטודנטית באמת הפכה להיות יפה יותר. ופתאום מבחורה שמנסה להיעלם, היא התחילה יותר להתבלט ויותר להדגיש את המראה שלה. היא התחילה להשקיע במראה החיצוני שלה, לטפח את השיער, להתאפר, להשקיע בלבוש. ומבחורה לא כל כך יפה, היא הפכה לבחורה מאוד יפה. מה שקרה זה שבגלל שכל הזמן החמיאו לה על המראה החיצוני, היא התחילה להאמין שהיא באמת נראית טוב, והתחילה להתנהג בהתאם ולטפח את המראה החיצוני שלה. ואז המורה שלי אמרה לנו משפט מאוד יפה. היא אמרה, fake it until you make it. שבעברית זה אומר, תזייף את זה עד שזה יהיה אמיתי. שבעצם הכוונה היא שאם אתם רוצים משהו, אתם צריכים להאמין שיש לכם את זה וזה יקרה. ואפילו שבהתחלה אתם תזייפו את זה, עם הזמן אתם תאמינו לזה ואז זה יגיע. לדוגמה, אם אתם מאמינים שאתם טובים במתמטיקה, אז אתם באמת תהיו טובים במתמטיקה. אבל אם אני מאמינה שאני לא טובה במתמטיקה, אז אני אגיד לעצמי כל הזמן שאני טובה במתמטיקה. ובהתחלה זה ירגיש לי מזויף ושקרי. אבל אם אני אמשיך ואתמיד להגיד לעצמי שאני טובה במתמטיקה, בסוף אני אאמין לזה, וזה באמת יקרה, ואני אהיה טובה במתמטיקה. אז ככה לגבי כל דבר בחיים. כל דבר שאנחנו מאמינים בו, קורה. אם אני מאמינה שאני אמצא עבודה, אז אני באמת אמצא עבודה. אם אני מאמינה שאני אצליח במבחן, אז אני באמת אצליח במבחן. אם אני מאמינה שאני בן אדם אהוב, אז אני באמת אהיה בן אדם אהוב. כי ברגע שאני אאמין במשהו, אני שולחת פקודה לתת המודע שלי להשיג את זה. והתת מודע שלי מכיל כל כך הרבה ידע, ויש לו את הפתרון איך להשיג את זה. וזה ישפיע באופן לא מודע על איך שאני אתנהג. לדוגמה, אם הסטודנטית בכיתת פסיכולוגיה, היא התחילה לטפח את עצמה באופן לא מודע. היא לא עשתה את זה באופן מודע כי החמיאו לה על המראה החיצוני. אלא התת מודע שלה הוביל אותה לעשות את הדברים האלה בגלל שנכנסה אליו אמונה חדשה. והוא התחיל להתנהג לפי אותה אמונה. כשהסטודנטית האמינה שהיא לא נראית טוב, אז היא גם לא טיפחה את המראה שלה. ופתאום כשהיא האמינה שהיא נראית טוב, אז התחילה לטפח את עצמה ולהתבלט יותר מבחינה חיצונית. כי אנחנו שיקוף של האמונות שלנו. ואם יש משהו בחיים שאתם רוצים אבל לא מצליחים להשיג, תבדקו עם עצמכם מה האמונה שלכם. ותתחילו לעבוד על עצמכם כדי לשנות אותה. כי כל דבר בחיים אפשר לשנות. אז אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק. ואם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ, זה בדיוק זמן. לחצו עכשיו על הכפתור, יירשם כמנוי, וניפגש בסרטון.